בחירות 2009, ערב שידורים מיוחד בערוץ הראשון. ב-6:30, אלעד סטפנסקי מגיע לקו הסיום בפרק האחרון של המרוץ לראשות הממשלה. ב-7, העדכונים מתחילים לזרום ממוקדי השידור ברחבי הארץ. מי אחר כך? ינון מגל ומרב מילר, עם סיכום ביניים של יום הבחירות. ב-8:45, רבע שעה בספיישל בחירות חצוף במיוחד. אחד של בחירות צריך להסכים. ב-9, מהדורת מבט. ואז המשדר המרכזי, בחירות 2009. וב-10 בדיוק, תוצאות מדגם הקלפיות של הערוץ הראשון. ובמשך כל הלילה, שידורים ישירים, עד לפרסום תוצאות האמת. בחירות 2009, מחר, בוחרים בערוץ הראשון. שמה לב לשעה? כן, עוד 25 שעות ו-40 וקצת פחות 46 דקות למדגם שלנו מחר, בשעה 10. אפילו אפשר לראות את השניות. יש דרמה לקראת סיום, ואנחנו נהיה כאן. כן, 10 בדיוק. עכשיו